עובד היא הגנוב הזה, סירק את השיער שלו כזה חזק למטה, היה לו פוני. השיער שלו מה זה מגוחך? כן. אתה יודע, מסכנה אחותי, פרצו לה הביתה. מה אתה אומר? רוקנו לה הכל, היא באה הביתה, ראתה רק קירות לבנים. מה, גם סידו לה? אתה יודע שגם לי פרצו לפני איזה שבוע. מה אתה מדבר? למה לא סיפרת לי? האמת? הייתי נבוך. למה? לא לקחו כלום. ועוד השאירו שטר של 50 שקל. נבלות. מסכן קדוש, הייתה לו פריצת דיסק. מה אתה אומר? מסכן, איי. לא מספיק פורצים לך הביתה, עוד לוקחים לך דיסק. לא, לא הבנת. מה? לא משנה. מה? לא הבנת. אתה בא לי עם חוסר תקשורת, לא משנה. אתם צופים בחלומות בהקיציס. קשת, צבעים שרואים מכאן. ערב טוב. ברוכים הבאים לשעשיון שהסיכוי להתעשר ממנו הוא כמו הסיכוי שדן שילון ינחה תוכנית בוקר ביום שבת. שלושה מאושרים מתוך המיליארדים שהגיעו לכאן הערב יקבלו את הזדמנות חייהם אם הם רק יענו הכי מהר על השאלה הבאה. השאלה היא... דרג את האירועים הבאים מהלא סביר לממש לא סביר. א', אורלי ויינרמן רואה צלם רכילות ומתחמקת ממנו. ב', דידי הררי יושב בתוכנית אירוח בלי שעונים. ג', חיים יבין מודיע שהוא פורש. וד', הנשיא קצב מגיש הרצאה על תורת הקוונטים באוקספורד. הקהל הסביר לוחץ תשובותיו, מיד נדע מהם שלושת המאושרים שיעלו לשחק. יופי שבאתם, היה חשוב לי, יופי. בואו נראה קודם כל מה התשובה הנכונה. הכי פחות לא סביר, אם תרצו, זה שדידי הררי יישב בתוכנית אירוח בלי שעונים. צריך לשמור על אופטימיות, אני אומר. ב', קצת פחות סביר, אני אומר, זה שחיים יבין יודיע פתאום על פרישה. בסבירות נמוכה אפילו יותר, אני רואה את הנשיא קצב מגיש הרצאה על תורת הקוונטים באוקספורד, אבל כל אלו הגיוניים לחלוטין. לעומת הסיכוי שאורלי ויינרמן תראה צלם רכילות ותתחמק ממנו. בואו נראה מי השלושה שידעו לענות נכון על השאלה, והכי מהר, מספרים 7, 32 ו-14. בואו לשחק. איזה יופי של אורחים, אה? מה שלומכם, אחים שלי? הכל טוב? מצוין. יפה. אז אף אחד לא מכיר אתכם, בואו תציגו את עצמכם, ספרו למה אולי תזכו ב-660 היום. אני ראשון? למה לא, אני אומר. שמי אבי גרייניק, אני לא שותה, לא מעשן, לא הולך למועדונים, ולכן סביר להניח שלא אזכה בחלומות בהקיציס. מפתיע. אני בר רפאלי, זכיתי בדוגמנית השנה, ולעומתכם, אני בת 16, ויש לי תואר שכיר רענן כאן, ולכן אני מת לזכות הערב. אנחנו בני 17. כן, ו... מתחרה, יש מספר שלוש, כן, כן, זאת המצלמה שלך, אתה יכול לקחת אותו הביתה, כן. אני עידן אלתרמן, היה לי את אוסף הגוגוים הכי גדול בחיפה, ולכן אני הולך לקרוא פה את כולכם בחלומות בהקיציס. הנה נועמה, הנה נועמה שלנו. את חושבת שאת מסוגלת לעקוב אחר הסכומים המטורפים שיהיו פה הערב? בקלות. בקלות. קלטתי את הקטע, אוקיי, בוא נעשה לחיים. בבקשה. זה שלך? כן, זה משקה של בנות, יפה. זה עם אלכוהול וטוב, אוקיי. כן, אני... שיהיה לחיים, מה פתאום? נקי לגמרי, נקי לגמרי. שתו ותהנו, אני אומר. בעל החיים שאני מציע הערב לאימוץ הוא באמת אחד היותר מפחידים שהיו לנו בחיי. העיניים שלו אשכרה יוצאות החוצה בצורה מאיימת. השיניים שלו ממש על ההיסטור, מהאור שלו עושים תיקים. אני לא מדבר על שימי תבורי, אלא... על ז'ילבר התנין. There's no business like show. הלו, ז'ילבר, וואו, ערב טוב לך, אני אומר, פששש. ילד!
אוהב את הכיוון שלך! ילד! תגיד לי, אתה יודע שחנוכה מתקרב? Yes. רוצה לשחק בהצגה ולהתפרסם? Yes. רוצה להופיע בערוץ 2? Yes! אבל אתה חושב שיש לי סיכוי? שרון דורני מופיע בערוץ 2. וואו, בונה, מצוין, מתאים לי. אז מה אני צריך לעשות כדי ש... אני מבין שאתה סוכן. אני סוכן שחקנים, כן. נו, אז מה אני צריך לעשות כדי שתהיה הסוכן שלי? בן אדם, דבר אליי. קודם כל, אתה צריך לתת לי 150 אלף שקל במזומה. מתאים לי? אז אני אהיה גם האמא שלך, גם האבא שלך וגם המשה קצב שלך. דבר נוסף, אנחנו לוקחים אותך ללוק, מצלמים אותך לבוק, מפריחים ביחד פוק, עושים ביחד שוק, מריצים ביחד קוק, ומכאן השיניים הם הגבול. אוי, בונה, אוהב את הכיוון שלך, אני כמעט השתכנעתי לגמרי, מודה, כל מה שאתה צריך זה להגיד לי את מי גילית עד עכשיו, ואני איתך. חיים טופול? אתה גילית את חיים טופול? לפני חודש. מה? מה חודש? שמעתי בחור מקסים ברדיו. איזה קול, איזו דרמה, איזו עוצמה. מתי סבא יבוא? ומה תגיד לו? שסבא לא יבוא יותר? שסבא אכל מרק שורבה וכדור בשר חנק לו את השושנית? נהג, אל תחצה חיים! ז'ילבר, אני ממש לא רוצה להרוס את השמחה פה שנוצרה באולפן, אבל את חיים טופול גילו מזמן. יש מישהו אולי אחר שגילית? רק לפני חודש גיליתי מישהו וכבר התאהבתי. דבר אליי. חיים טופול. טוב, אני אשאל את זה ככה, בסדר? אין אמן אחר שלא קוראים לו חיים טופול שאתה גילית? אתמול נכנס אליי למשרד ילד רוסי מאוד נחמד, עולה חדש מחבר העמים. מאוד מאוד אהבתי את הכיוון שלו, היה קצת חוצפן. אתה יודע, אנשים עמדו בתור והוא ככה אמר, עכשיו ז'אנו. כי אני עמדת כאן כבר חצי שעה, ואני צריכה להיכנס, אני בתור. ככה הוא אמר? אני בתור. וואלה? אני בתור. בונה, אני אוהב את החוצפה של הילד הזה. גם אני אהבתי את החוצפה שלו, אמרתי לו, ילד! איך קורא לך ומה הוא ענה? אחינועם ניני. אחינועם ניני מבוי קלמי, אורי, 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 אורי. מה? כן, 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 בדיוק. עכשיו אתה עובד עליי. אחינועם ניני הייתה פעם ילד רוסי. כן, אני אמרתי לו, רד מהמבטא הרוסי, תצבע לשחור, אל תעשה את הבלונד הזה, ותתחיל לנגן על פחים, תדבר תימנית, תהיה אקזוטי קצת. אתה יודע מה, נגיד זה הגיוני כל מה שאתה אומר, יש עדיין בעיה בסיפורך, שלך. האף. לא. ניתוח לשינוי מין. רעיון שלו, שלה. זאת אומרת, כן. אני אמרתי לו, עזוב, עזוב, תראה מה קרה ללימור לבנת, אבל הוא לא, הוא רגשן. הוא רגשן, הוא... שנייה, שנייה. יש לך, עזוב, סלח לי שאני סקפטי. יש לך אולי פה תמונה עליך במקרה מהימים שהיא הייתה ילד רוסי? בוא לא נגזים, רק באתר האינטרנט שלי. איפה? אתר האינטרנט שלי. שכתובתו? www.avi.rizzo.tem.p.ashachigundar.sakit נכנס עם סיום התוכנית, כן? אה? טוב, יש לי תחושת בטן שהשלב הראשון של השעשועון עומד להתחיל, כן, בהחלט לחלוטין. הסכום בקופה, אגב, מתחרים יקרים, עומד על שקל ועשרים, חיי. קצפת. כן, עידן, מי זה עידן? עידן זהו. יפה, אתה מתחרה מספר 3, נעים מאוד. רק רציתי להגיד שנתנו לי אחד לא טרי. זה לא... אז יעשה טוב לשיניים, אח שלי, הכל טוב, אני אומר. עידן, שים לב, נכון או לא נכון, בק ווימר מאוניברסיטת קולורדו המציא תחתונים שמנטרלים ריח של נפיחות. נכון מאוד. ואתה צודק! יפה מאוד. בר. לא צריך להכריח אף אחד לעשות וו. בר. כן. נכון או לא נכון? כשמה... מה קרה, ז'ילבר? הכל בסדר? אוקיי, בר, אני איתך, נכון או לא? אני רואה על האגוזים. יפה מאוד, לא, בסדר, אני רגוע. בר, נכון או לא נכון? כשמייקל דאגלס סירב לשחק בסרט אינסטינקט בסיסי 2, את יודעת שהוא לא הסכים, אחד השחקנים שפנו אליהם לגלם את התפקיד במקומו היה צחי נוי. לא נכון. ואת צודקת, יפה מאוד, התחלה מאוד יפה. אבי, אם כך, נכון או לא נכון? לאחרונה פותחו צרעות גישוש לאיתור סמים. כן, כן. נכון. אתה בטוח? לא. אז מה תשובתך הסופית? סופית לא. לא נכון.
חבל, קודם צדקת. בחיי, איתרו... קרה לי בדיוק אותו דבר במיליונר האמיתי. אבל פה זה הכסף הגדול, שקל ועשרים, אח שלי. תדע לך שצרעות תוך שעה, זאת אומרת, נותנים להם להריח חומר, תוך שעה הם כבר לומדות להריח אותו, מה שלכלבים לוקח חצי שנה. טוב, אל תתרוך אלי לפצעים, תהי, שגמה, ואחרי שהצרעות האלה מריחות את החומרים, הן עפות גבוה, גבוה. כמו שאתה מתאר לעצמך. אבי, חזרתי, אבי, כן, שאלה אליך. משה. שלמה, כן. אבי, שים לב, פשוט תבינים, חדשים, אז אני... אבי, שים לב, אני מראה לך תמונה, אתה צריך לנחש מי המצולמת בתמונה, בסדר? בבקשה. אתה רואה את זה מולך שם? כן. בבקשה, הנה התמונה. אם אתה כבר מנחש, דבר. זאת אמא שלי. לדעתי, לדעתי זה הבן של אמא שלו. זאת אומרת ש... מדובר במר אלתרמן הצעיר. בעידן, בואו נראה את כל התמונה כולה. אפשר לראות? כן, הנה. אכן כן, הנה. זה מה שנקרא. עידן, אם תועיל בטובך לספר לנו. מי המניאק שנתן לכם את התמונה הזו? זה מין רעיון חדש בתוכניות אירוח להפתיע את האורחים, חשבנו שזה יכול להיות טוב. אגב, מה, מאיפה זה העניין הזה? לדעתי מני פאר צריך לאמץ את זה. מאיפה זה? לדעתי זה מפריז. שמאיה אשתי האהובה. לדעתך, זה כן. כן, כן, אני לא זוכר, כי כל יום זה בעצם קורה. זה מפריז, היה מאוד קר בפריז ולא צפינו שיהיה קר, זה היה בספטמבר, אז לבשתי את הגרביונים של אשתי. פשוט בתור גאטקס, וזה הצחיק אותה, אז צילמה אותי בחדר של המלון, זה לא כזה קוריוז. לא, כל אחד עושה את זה כמעט, עידן. אבל אמרת שכל יום שכחת שבשבת זה הביריות. בשבת זה הביריות. יאללה. את התמונה הזאת לא הצלחנו להשיג, בר. נכון או לא נכון שעידן, הבחור הנחמד שיושב לידך, מסוגל לעמוד על הראש בכל מקום, על כל דבר? נכון. באמת? זה נשמע לך הגיוני? כן. את צודקת? אתה שואל או אומר? לא, אני אומר. כל דבר? לא, אז על השולחן הזה אתה יכול? כן. נו, בוא נראה. עכשיו? כן. יש בעיה. אני חייב להכניס את הסוודר לפה, כי אחרי זה תראו לי שיש לי חוץ. בסדר, זה לא כזאת בעיה, מה אתם מתחילים? יש בעיה, אוקיי? הנה, הוא כבר אותה ואותה, עידן עומד כאן על השואה, וואי! וואו, בן אדם! יואו, רק שנייה, שנייה. רגע, רגע, שנייה, על זה אתה יכול? רגע, רגע, קודם כל, תן לי רגע, שנייה, זוז. איך זה? אני פשוט יודע איך זה יתרומם. מה שהפתיע זה הפתאומיות שבה התרוממת. רגע, עידן, על זה אתה יכול? אתה רוצה להזיק לי? כן, הבנתי. אני אנסה. נו, יאללה. אני אוהב את הפתאומיות שבה אתה עולה לעמידה. זה הפתיע אותי לגמרי. וואי, וואי. טוב, אני צריך ל... טוב, זה פשוט מרובע ו... אני כאן, אם אתה נופל, חמוד. אוקיי. רגע, וואו, וואו. זה יותר רצה מעמידת רוב. קלוז אינאפ, אני אומר. בר, עכשיו אני אשאל אותך עליו. מה היה החלום שלו בצעירותו? אוקיי, ותעשה פרצוף שמתאים לכל אפשרות, אתה יודע, שאתה פוקר פייס. משתדל. להיות אבי טולדנו הישראלי, אתה יודע, אבי. לפתוח חווה לליטוף קרישים. אוקיי. יפה. להיות תזונאית. טוב, בוא. או להיות שרת התשתיות. מה, טוב אתה. אני אלך על בית? מה היה בית? מה היה שתיים? בית היה לפתוח חווה לליטוף קרישים. נראה לי ששתיים. סורי. לא, לא, בסדר, נחשב. יאללה, עוד ניחוש, עוד ניחוש, מה? האחרון. האחרון להיות שר התשתיות, שוב טעית, איזה יופי. מה רצית להיות? רציתי להיות תזונאי. מה? הוא עדיין רוצה להיות. זה לא שרציתי, האמת שזה... שזה רצון שהתעורר בי דווקא בשנתיים, בשנה האחרונה, בחודש, עכשיו, ממש עכשיו. אבל למה? מה הרעיון בתזונאי? כי אני אוהב אוכל, ואוהב להיות בריא, ו... אוהב להיות איט. ואוהב איט, והלכתי על הקימבון בעניין הזה. אוקיי, מאחל לך בהצלחה בדרכך החדשה. אתם עומדים לצפות בקטע מתוך המטבחון עם דן שלום. קטע מתוך התוכנית. אני מציע שתסתכלו טוב טוב, כי אני אשאל אתכם בסוף שאלה, וחבל. הנה זה בא. תודה, תודה לקהל הנפלא, תודה לכם, לקהל הנפלא שנמצא כאן, מהתזמורת שלא נמצאת כאן. בוקר טוב וברוכים הבאים לתוכנית הבישול החדשה שלי, המטבחון. אמנם כשעשיתי אודישן להיות מנחה שיודע לנעוץ שיניים בבשר החי ולשחוט פרות קדושות, דמיינתי משהו קצת שונה, אבל גם כאן אני אותו דן שילון, העיתונאי שכולכם אוהבים. היום בתוכנית נלמד להכין... פרנץ'
טוסט, כך מוסרים לי. האורח שילמד אותנו נמצא כבר לצידי. בוקר טוב ליהודה בלולו, השף של פונדק הנושכני. פיקולו. פיקולו, דן. השף לא יכול היה להגיע, דן, אז הוא שלח אותי במקומו, דן. אני מקווה שלא אכפת לך, דן. אז מיד בלולו הפיקולו ילמד אותנו איך מכינים פרנץ' טוסט, כך מוסרים לי. זה יקרה מיד אחרי הפרסומות. שובו אלינו. דן, אני חושב שבשמונה בבוקר אין פרסומות ביום שבת. אוקיי, אז למה לבזבז זמן? בואו נתחיל בהכנות. אתה דיברת, אגב, בטלפון לאחרונה, מר בלולו. כן, דן, האמת שממש לפני שנכנסתי לאולפן, דן, דיברתי עם חבר שלי, דן. מצחיק שאתה מלא את הנושא הזה של שיחות טלפון. אני דיברתי לפני חצי שעה עם שמעון פרס. נחמד, דן. וגם עם זובין מתה. בשבילי הוא רק זובין. רק זובין. רק. אם תפגוש אותו במקרה ברחוב, אל תקרא לו ככה, כי רק חברים ממש קרובים שלו קוראים לו ככה, זובין. הפרנץ' טוסט, דן? ברשותך? פרנץ' טוסט, אתה צודק. בוא, יהודה ילמד אותנו איך מכינים את הפרנץ' טוסט. כך מוסרים לך, כן. אני נורא פשוט, דן. באמת, כל אחד בבית יכול לעשות את זה. קודם כל, אני לוקח ביצים ושובר אותם. שובר אותם. כמו ששרון מנסה לשבור את הפלסטינאים באגרסיביות, בשימוש בכוח רב, אבל בצורה נקודתית? לא, דן. אני שובר אותם כמו ששוברים ביצים. פשוט. ואז אני לוקח מרגרינה, ואני בעצם מורח את המחבת. מורח, כמו שחיים רמון מורח את מפלגת העבודה בתחכום, בשוויון נפש, באור משהו עלית. לא, דן, כמו שמורחים מרגרינה למחבת. נורא פשוט. ואז? אני אסביר קודם מה אני עושה. עכשיו בעצם שמים את המחבת על האש ומדליקים את האש. לא, דן, לא, לא כמו שהאש שערפת מדליק בשטחים. ומערבבים את הלחם והביצה. כמו שעובד. לא, דן, לא כמו שעובדיה יוסף מערבב את הכנסת. ומתגנים על המחבת. זהו, ככה עושים פרנץ' טוסט. לא, דן, לא כמו שהתנזים עושים את חנן אשראוי, דן. אוקיי, אז בוא תשים את המחבת על האש, ובוא נתחיל להכין את הפרנץ' טוסט, כך מוסיף. כן, אז קודם כל אני מדליק באמת את הגז. כן. רק ש... יכול להיות שלא שילמת חשבון גז, דן. אבל מי צריך גז כשזמרת יוצאת מן הכלל, הגיעה במיוחד בשבילי מחול, אמה שפלן, בעלת כל הכתיפה, ואיתה 30 נערים ממקהלת וינה. אמה, בואי, תרימי לנו את האולפן. בלולו, תרגע. בלולו, תן לאמה. אמה שפלן! דן, אמה לא רצתה להגיע, דן, אז העורכת שלך, דן, ביקשה שאם תעלה את הנושא, דן, שאני אתחיל לשיר במקומה, דן. זה העורכת פשוט, דן. כמובן, אז על מילות השיר ניפרד. בשבוע הבא אני לא אהיה כאן, אני מגיש ספיישל קרטונס בהופ קטנטנים ב-4 בבוקר. נתראה מתישהו. בינתיים לא אכפת לך שאני אסוף פה את ה... יש מרגרינה, אני רואה. ובכן, שימו לב לשאלה, הראשון שעונה שפשוט יגיד, מי הם חבריו של דן? זובין מתה? כן. יוסי שריד? לא. מי שלפי זה? אני יודע פרטים אמיתיים. זובין מתה? ו? אני מכיר חבר שלו משה, אבל זה לא קשור דומה. אף אחד, סתר. רגע, מי עוד אמר שם? זובין מתה? איפה הטק של המערכות? מותר להתפרץ? כן. זובין מתה, אמה שפלן? ו? בהתחלה. בחורצ'יק נחמד כזה. אני מתאר לזה שגם הוא מכיר את בעלה של... הוא דיבר איתו בטלפון, ממש לפני השידור. שמעון פרס, יפה מאוד, איך עלית על זה? מצוין. מצוין, ובגלל זה אתה זוכה בעוד שאלה. בבקשה, שאלה אחרונה. איזה כוח משטרתי חדש התחיל לפעול בחופי רומניה? אני אתן לך אופציות, סיירת קונדומים, שמירה על תיקים של אנשים שנכנסים למים, או אולי היחידה למניעת בדיחות ננסי ברנדס. ברומניה. זה רומניה, אתה צריך לדעת את זה. נכון. יש שם, זה אמיתי. סיירת קונדומים, שמירה על תיקים של אנשים שנכנסים למים, או הסיירת הזה עם ננסי. אתה מוכן לחזור עוד פעם אחת ודעת? ממש אחרונה. איזה מהם? א', ב' או ג'. הולך על האלף. האלף, סיירת קונדומים? אתה נותן לי הרגשה שאני לא בטוח. כן או לא? סיירת קונדומים? נו, כן או לא? בית סופי. סופי, שמירה על תיקים של אנשים נכנסים למים, בטוח. אתה מענה אותי. א' או ב'? א', ב'.
לי יש את כל היום, כן, א' או ב'. אפ ג' ג' היחידה למניעות, ואתה טועה. לצערי, הניחוש הראשון, האינסטינקטיבי, יש לך תחושות בטן, לך עליהם. סיירת קונדומים. יש דבר כזה, נו, בשביל זה אני פה. יש שם אקדמיית שיטור שנקראת לאב פלוס, הם מאירים עם פנס על זוגות שמתעלסים ומקשים לראות קונדום, אשכרה. באמת? בים. בים, וגם שם חובה לחגור גם מאחור, כמו שאומרים אצלנו. מיד נדע מי לקח את הסיבוב הראשון, נועם, את תחליטי, ונפגוש את האורחת הראשונה, איתה אתם תצטרכו להתמודד. היא פוחדת מג'וקים, אבל לא בגלל זה היא פה, היא דומה שתי טיפות מים לכוכבת ענקית. זה הסוד שלה. מיד נדע מי מהשלושה יחשוף אותה כאן, אבל קודם מקבץ סרטוני מסחרי, ונחזור. שלום, שלום, אדון. פודקאסט, ערב טוב לכם. צהריים. איי, יא. פוצ'ה. אוקיי, בואו נראה מי לקח את הסיבוב הראשון. נועמה, התשובות אצלך, דברי אליי, בן אדם. אתה תצטרך לחלק את הסכום הלא הגיוני הזה בין אבי ובר. כן, אבי ובר, 60 אגורות, היחידה. אבי, קח לך, תן גם לבר. בבקשה. ומתנה? אפשר לתת להם משהו ככה, ז'ילבר התנין, שהם יוכלו לחלוק ביניהם אח שלי הכל? רוצה לתת להם מדליה. אוי, איזה סכין קטנה ונחמדה, יופי שבאת איתה. לתת להם מדליה שאני זכיתי בה. אתה יודע שאני זכיתי במדליה מקום ראשון בארץ, בארץ עיר עד גיל 12. עכשיו וכאן אתה עובד עליי. לא, באמת? בשביל מי? בשביל שתתחלקו, תחלקו את זה לחצי. רגע, מתאים לך, קודם כל יפה שאתה נותן להם, מתאים לך ש... אני אבחן אותך ככה ספונטניקלי? יאללה. יאללה, ארץ עיר, תתחיל. א-לף. טוב, ניתן לך. טופ. טף. אוקיי, לא, תתעסקו במדליה, לא. מה פתאום, אתה לא יכול להפריע, לא פרק. עוד פעם, עוד פעם. לא, לא, יצא טף, לא פרק. לא, יצא טף. ז'ילבר, ז'ילבר יצא טף. טף. אם אתה אלוף, זה אם אתה... א-לף, טף. אוקיי, חיה בטף, זה קל. אתה... נו, די. רגע, תן לחשוב! יאללה! אוקיי, אוקיי, נו. טה, זה על קצה... נו, תחשוב, חיה בטף. טה... מיר קמחי? זה לא חיה, תחשוב חיה שקרובה מאוד ללבך, הייתי אומר. טה... לליפקין שחק? זה בטט? אבל עם חיה שמאוד קרובה ללבי. אוקיי, עזוב, חיה דומם בטף. תנין. נו, מה, אתה צוחק עליי? זה מה שרצית להגיד שתגיד בחיי התנין. למה התנין זה דומם? יש לי חבר תנין שמאז שאבי ביטר התיישב עליו הוא דומם. וואו, נשמע לא טוב. ומה הרופאים אומרים? הרופאים דווקא די אופטימיים. הם אומרים שכל יום בחצות הוא קם ופתאום אומר, נהג, אל תרסה חיים! נהג, איפה הבגדים שלי? מה שמביא אותנו הישר לשלב השני של השעשועון, הסכום בקופה עומד על 2.20 שקלים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לנחש מה הסוד של האורחת הבאה. מה הסוד שלו? מי מאיתנו לא מצא את עצמו מרצה 10 שנות מאסר בכלא האינדונזי על הברחת 3 פחיות תותית, כשבאמצע הלילה חברו לטעם מאיר אותו ושואל מי רוצה לשחק עין חומה? מי? כולנו! חוץ מבעלת הסוד הבאה. קבלו את אינה. אוקיי, אתן לכם רמז לפני שתנחשו 3 דברים שלא ידעתם על בעלת הסוד. שימו לב, היא דמות ישראלית מאוד מאוד מפורסמת, משמשת להשראה, למרות שיש הבדל מאוד מאוד בסיסי ביניהם. מה עוד? היא פוחדת מג'וקים, אוקיי? מספיק לכם? כן. אז יש לכם שתי... רגע, יש לכם 2 דקות, כמה שאלות שאתם רוצים. מרגע, תשמע, הכבשה, בבקשה. הנה, היא נשמעה. זה נשמע כמו צחי. כן. איזה דמות ישראלית נותנת להשראה והיא מחכה אותה? דברי. מיכל עמדורסקי. מיכל עמדורסקי, התשובה? לא נכון. לא? את רואה? טוב שלא אמרת. נורא מפתיע מה שאתה... הלכת אוטומטית על זמרת, אני מבין. ויינרמן בנגטיב. נכון? שחקנית הזמרת. זמרת. אני מציע שאלות רק בכן ולא, זהו, אחרת תשאלו אותה מי והיא תענה, ובזה זה ייגמר. בסדר? רק בכן ולא, הנה, כן. זמרת? תום ג'ונס! לא, נו, זמרת, אני אתן לכם רמז, בסדר? שימו לב, הנה הרמז, עכשיו זה ממש קל. דנה אינטרנשיונל. נכון מאוד! הם אמרו ביחד, זה היה ביחד, נכון? ביחד, ביחד, שניכם ביחד. זאת אינה אינטרנשיונל, אגב.
זאת הבחורה. אז למה דווקא דנה, אינה? למה דווקא דנה? מאז שדנה הייתה ילד, היה לה חלום להיות או שחקנית או זמרת. ומאז שאני מכירה את עצמי, יש לי אותו חלום. שחקנית או זמרת? כן, מה שילך. ופשוט דנה עברה דרך מאוד קשה, וגם אני מוכנה לאותה דרך. מה, לא, לדרך קשה התכוונתי. לא, אבל הוא צודק, את יודעת, לא לכולם יש את הביצים שיש לדנה. לא. דבריי הוצאו מהקשר. ומה, מה דומה ביניכם, בינך לבין דנה? מה דומה? דבר ראשון, שאנחנו שנינו... תחבו כבר את הפלאפונים פה, המפגרים! מה זה? כן, ג'ילברט, תודה. יש להם עסקים פה! אין פה כל... הלו! כן, אני פה באיזה צילומים של משהו. מה זה, נהג? אל תרצה חגים! מה זה? הלו, כן! הטעות היחידה שלך שעכשיו כולם ידליקו. כן, למה אתם דומות שם? אז זהו, אז דבר ראשון שאנחנו שנינו את השם. דברי אליי. מה, איך קראו לך? דנה החליפה מירון כהן לדנה, נכון. ואני מאינה לאינס, שזה יהיה השם הבמה שלי. אהה, אוקיי. מה עוד? דבר שני, שאנחנו אוהבות אוכל תימני, עם הרבה לא חריף, יודעת. כן, ומים מינרלים אחרי זה. אה, מים מינרלים אתם כן. אוהבות שכן? נדיר. כן. ואנחנו אוהבות את הרבה ציפוח, הרבה קרימים לגוף. אה, לא ידעתי עד סוף. מגלה לי הרבה דברים על דנה גם. ומה, איזה שינויים עברת כדי להיות דומה לה? אז דבר ראשון, אני גם מעצבת אופנה, בנוסף, ואני מעצבת לי בגדים כמו שדנה הולכת בדרך כלל. עכשיו את עובדת עליי, את זה את הצבת? כן. ערב טוב, אני אומר. למה לא בוקר? לא, איך שאת רוצה. בסדר. ואתם מקבלות, הבנתי, אפילו יותר אותן מתנות, שתיכן. ממש דמיון מדהים. למה, מה קיבלתם, שתיכן? למשל, בדנה פעם קיבלה 100 ורדים לבנים. ואני ביום הולדת האחרון גם קיבלתי 100 ורדים לבנים, והיא לא מוכנה לגלות ממי זה, וגם אני לא. די, תגלי. לא. לא, תגלי. תגלי. תגלי, תגלי, תגלי. נו לי. די, לנו, לא תגלי. נו די. תגלי. הוא הקהל רוצה, תגלי. אוקיי. הנה הוא גילה. עכשיו הם פחות דומות. וטעם בגברים, יש לכם גם את אותו טעם? אוקיי! מה הטעם, אחות? אנחנו אוהבות גברים אמיתיים. גבוהים, חזקים. כן, כן, נפלא אותם. ג'נטלמנים, וגם דבר מאוד חשוב, שירגישו, שיתנו לנו להרגיש שאנחנו דיבות אמיתיות. אז את יודעת מה, למה אנחנו מדברים כל כך הרבה, אני שואל את עצמי, אם את יכולה כאן ועכשיו להראות לנו איזה דיבה גדולה. את אכפת לך? אינאז אינטרנשיונל. יופי! יופי! איזה יופי! איזה יופי!
ממש נחמד העניין עם הנוצות. בבית ספר! רגע, שניכם ניחשתם. אני צריך להגיד על מה שקרה פה. כן, עידן, בבקשה, תאמר. רגע, אני רוצה לתת לכם שקל 10 כל אחד. נכון, חצי-חצי, תן לחברך עידן שם, אי שם, וגם מתנה. ז'ילבר, דבר אליי במתנות, יש פה שני אורחים, רוצים לחלוק מתנה ממך. קודם כל, אני החלטתי היום לתת מתנה לכולם. מגיע לכם, אני אוהב אתכם. וואי. אז בואו, תשימו את הספמים האלה. יפי! אני מבקש גם מהקהל להצטרף. קחו את הדגלים האלה. קחו, בבקשה. מה זה, של סוריה? זה הדגלים של סוריה, אני מבקש מכולם לנפנף. אל תדאגו, זה לא, אל תחשבו שזה משהו. רגע, צריכים להוריד את המדבקה הזאת? אתם יכולים להוריד את המדבקה, לשים את הספרים, זה יהיה נחמד. בואו כולנו, גם הקהל. מה זה הדבר הזה? בואו, בואו נשאיר כולנו ביחד, אנחנו נקום תכף להמנון הסורי וננפנף חזק בדגלים. בואו, בואו בבקשה. קדימה. וקדימה, המנון. של המנון. כן. וכולם ביחד. בשער אל אסד נשמה. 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 רגע, ג'ילבר, שנייה, שנייה. אתם יכולים לשבת רגע. מעולה. ג'ילבר, למה? רגע, קיצ'ס, קיצ'ס. ילד, ילד, שים את השפם. ילד. למה לא שם את השפם? רגע. ילד! ז'ילבר, למה אנחנו... רגע, אתה עזר. אפשר שבתוך מטר או אכפת טלוויזיה. בואנה, בואנה. פתאום ככה. שני קומיקאים יעשו צחוק מהאויבים הכי גדולים שלנו. אגב, הם לא אויבים, זה מקום נורא נחמד סוריה. בוגוגו, לאחרונה לקחתי הורמון גברי, לא נראה לי שזה משפיע. זה פעם ראשונה שעשיתי חיקוי בטלוויזיה. מה אתה אומר? זה מצוין. רגע, אבל ז'ילבר, למה? ז'ילבר, רק שאלה קטנה, אם אפשר, ז'ילבר? מין טיפוס כזה, הוא שנים. אה, אתה רוצה לדבר קצת? תדברו, זה בסדר. אבל אנחנו, אין בינינו... כן, כן, דברו. אתה שומעת? אז בוא, אז בוא נדליק את זה פה. טוב, רגע, שנייה, שנייה. לא, רציתי לשאול פשוט למה זה העניין הזה עם הסורים. אנחנו התנינים בחוות התנינים בחמת גדר, רוצים שסוף סוף יהיה לנו קצת שקט, שנעבור לסוריה, יהיה מזג אוויר יותר טוב, כי כשנעבור לסוריה, יהיה פשוט מזג אוויר יותר טוב. זה קמפיין שאנחנו נעשים עכשיו. יהיה יותר, פחות חם, פחות לח. למה אתה חושב אנחנו כל היום שוכבים ככה? וואלה, זה באמת משעמם נראה לי לשכב כל הזמן ככה, לא? למה? לא, לאו דווקא משעמם, אתה יודע, הברדוג הזה שהוא דיבר עליו קודם, הרבה פעמים הם עוברים ככה על העם. אתה יודע שאנחנו שוכבים שם, הם עוברים שם מעלינו, ואומרים, ברדוגו, תראה, תראה את הנין, בוא נזרוק אליו את השקית זה ונראה מוזר. שוב פעם ברח לי. שוב פעם ברח לי. זה יפה, בוא'נה, יצירת מופת, באמת. לא, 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 שוב פעם ברח לי, אני הרטבתי לכם פה את הקורסה, מה אני אעשה? יאללה, לא נעים. האורח הבא שיבחן אתכם, מתחרים יקרים, הוא הכהן הגדול של הסביך העברי. הוא עומד להעביר לכם ממש כאן טקס חניכה. יש למה לחכות. איזה כיף, איזה כיף לעשות את זה. יופי. ערב טוב לכולם, באמת, יופי. ערב טוב, ערב טוב למתחרים שלנו. שלום, אבי, בר, עידן, ז'ילבר התנין, עדיין כאן. אחר צהריים טובים, ילד זה. ואנו אמא הולכת ממש בשניות אלו לספר לנו מה המצב הקופות כאן ממש בשעה שהוא עונה נחמד. ממש. בר במקום השלישי, צר לי, 60 אגורות. אבל זה עדיין מקום טוב שלישי. כן, לא גם, את יודעת, הכל פתוח, תאמיני. עידן עם 1.10 שקל, בלי מכות. אבי, 1.70 שקל. 1.70 שקל? כן, גם אף פעם עוד לא בן אדם אחד לבד זכה. תמיד חלקתם את הפרס אחד עם השני. אבל עד עכשיו אני מצליח כי הייתי בחוג. איזה... סתם, חוג, תודה. אוקיי, סבבה, מפרגן לך. עכשיו שהמתח כאן היה גורם אפילו לחזקים שבין צופי סדרת האימים החדר של חני למצמץ. אני רוצה להזמין לכאן את המומחה ולהזכיר לכם, מתחרים יקרים, הסכום בקופה שעליו אנחנו משחקים הוא 3.20 שקלים. המומחה. המומחה. ידעת. המומחה. אז בואו נקבל לכאן את המומחה לחימוס, תיכון וחיצול עובד הכהן הגדול של הסביך העברי. טוב, תראו, עובד, בדרך כלל לקוח חדש שמגיע לגזרה שלו, מקבל ככה, איך קוראים לזה? טקס חניכה, הייתי אומר? טקס חניכה מלא. בבקשה. מלא. הייתם פעם אצל עובד? האם יש לנו חדש בגזרה? הייתי אצלך, אתה זוכר אותי, אחי? אבי, היית? אני לא, אבל אני שמעתי עליו, אתה זוכר? אז בואי נא לטקס חניכה, אם לא היית. אם לא היית, אז בוא. עבוד לפניי, יאללה, יפה.
וואלה, אני גם רעב, זה מתאים. מי שלא יודע... מי שלא יודע, השקט מסוכן, יכול להוביל למתקפה חזיתית על הגזרה של המנה הטובה ביותר ביקום. אנחנו הולכים לקלוט חדש לגזרתנו. מאיזו עיר החדש? קריית אתא. קריית אתא. גם בקריית אתא רבים מכירים את המנה הזו וגם את השפה. זאת תדע בהמשך. מה אתה אוהב יותר, מנות או בנות? מנות. איך אתה אוהב מנות אם עדיין אתה לא מכיר את המנה הזו? אתה אוהב בנות. בנות, הלכתי על הבנות. אז המנה הזו הולכת לבצע לך מהפך. זה אומר, אתה תבוא קודם כל למנות, ואחרי זה, לה? בנות. יפה. אתה הולך ללמוד על המנה הטובה ביותר ביקום. אתה תלמד שפה חדשה. מה שחשוב זה הטעם, יש כאן אלפי קומבינציות. כל אחד בוחר לו את ההרכב שהוא אוהב. זה אומר, אנחנו פותחים בשפה, אתה קובע מה אתה שם. לחמס נתפס? ביטל בילט. קלות, קלות. יפה, אתה משתלב יפה. לחצל זה הלהיט של המנה, זה המרכיב הדומיננטי של המנה. שים לב, יש קל, בינוני, מסיבי, אגרסיבי. יש גם שיאים במנה הזו, תכף נציין אותם. כן, אני אבחן אותם על השיאים. יפה, יהיו גם מבחנים. אבל מה אתה רוצה בחצי? חדשים בדרך כלל מתחילים קל עד בינוני. מה אצלך? בינוני פלוס, מה יש? אנחנו ניתן קל עד בינוני, למתחיל זה יפה, קל עד בינוני. הלאה. זה נקרא לבצבץ. זה אומר... נתפס? ביצה. נתפס הבצבוץ? אכלתי שתיים, אמרו, ולך על השלישי. הלאה, נתפס. יפה, יפה. אנחנו אמרנו, גם בביצים יש שיא במנה אחת. זאת תדע בהמשך. להמליח. בטח. לפלפל גם. קלות, קלות. זה נקרא לסלט. לסלט נתפס? אוף קורס. יפה. הלאה, לטחן נתפס? בטח. טחינה. יפה. חמצוצים נתפסים? חמצוצים כן, בצלים לא. לבצל לא. יש פגישה היום? לבצל, סליחה. יש פגישה? עם אשתי. יפה, יפה. הלאה, לפטרל נתפס? בטח, ים בברזל. איך מה זה, לפטרל? לפטרל. אה, פטרוזיליה. מלשון פטרוזיליה. לפטרל. לא לפטרולים בצבא, אלא לפטרל. עכשיו שים לב, דרבי זה אומר, חריף זה הפועל, אמבה זה מכבי. אוקיי, תן לי לחשוב. שים לב, אלה הפועל. זה חריף וזה יוצא בזה, מה עדיף? יפה, בדרך כלל זו אמבה האיכותית ביותר. יש 70 זנים של אמבה, אתה נמצא במנה הטובה ביותר ביקום. זה אומר, היא לא מוציאה ריח. אתה יכול לצאת גם לפגישות. לך על הבני יהודה בקטן. שים לב, עכשיו אנחנו מלמדים אותך. דרבי זה אומר אלה הפועל, אלה מכבי, או הפועל ירושלים או ביתר. עכשיו אתה נותן לי תוצאה, זה אומר, שים לב, זה גול, זה החמצה. החמצה זה אומר, הכדור לא פוגש את הרשת. Alright. אתה רוצה גול או החמצה? אני רוצה החמצה לכיוון גול. זה אומר, 1-0 למכבי. אמרנו, מה עם הפועל? נתפס? שים לב. אם אפשר לא, אני עוד מכבי חיפה. אני עוד מכבי חיפה. אנחנו נלמד אותך רק מה קורה, שים לב. זה גול. כן. זה גול בחיבורים, זה כפית קדושה שיכולה לקרוע את הרשת. זה שעה בשירותים, בקיצור. הלאה, יפה. ויש גם החמצה להפועל. החמצה זה אומר, אלה שאוהבים פחות חריף. החמצה כדי שלא יצא שכנטוזי. יפה, אז אנחנו ניתן החמצונת קטנה. רגע, עובד, כמה זמן ייקח לו להפוך מתחיל ותיק? אם הוא מגיע בפעם הבאה אלינו, לגזרתנו, אנחנו כרגע נמצאים במגרש חוץ. זה אומר, אני לא בגזרה שלי, אני במשחק חוץ. וכמה זמן אבל עד שהוא חוזר לדעתך? אני, לדעתי, תוך 48 שעות הוא שוב בגזרתנו. לא, הוא גר בקריית אתא. אז כמה זה? אלה שגרים בגוש דן, אזור גוש דן, תוך 48 שעות מתייצבים בגזרתנו. תמיד חוזרים, אתה אומר. ולפעמים גם מביאים חדשים. לא סתם אנחנו גם נותנים ותק. ותק זה אומר שהוא יכול לשנות את חייהם של חדשים רבים, שהוא מכיר שכאילו חברים שלו שהוא מביא אותם אל המנה הטובה ביותר בה. לא. לא. שניות אחדות, לנהילנו מיידי. לנהילנו מיידי. מיידי? יש לנהילן. יש עוד פרט אחד שלא הבנתי. שים לב. תוך 48 שעות אתה אומר שאני אבוא לבד. אתה תבוא שוב. עכשיו, איפה אתה עובד? בגבעתיים? אנחנו עובדים בגבעתיים. בוא, אולי איזה אוטובוסים מגיעים, משהו. אתה רוצה לעשות אותו עובד. שים לב. לא, אני לא יודע אם לבוא לאולפן עוד 48 שעות, אבל לא בגבעתיים. עכשיו נשאל אותך עוד כמה שאלות. כן. אתה מאמין שבשניות האלה שאנחנו מדברים, מדברים על המנה הזו בהרבה נקודות ברחבי הארץ וגם בקצות תבל. זה אומר, זה יכול להיות גם בצפון הודו, במערות אפילו בצפון ציון, הודו. ציון, יש לה עובד, יש בטח, ציון בטח, לה... בטח, נגיד כבר את הציון, וגם בדרום ניקרגואה, גם בקרנבל של ברזיל, בקרנבלים מדברים, מדברים על המנה, גם במטוסים, חבר'ה ששוהים בחול, ותיקים בגזרתנו, מיד. עם הנחיתה מגיעים עם המזוודות למנה הזו. יש לנו גם מכורים למנה שמתמכרים למנה הזו. ביקשו מאיתנו גם לפתוח מרכז גמילה
מהאמנה הזו, מרכז מילה. שים לב. דרך אגב, אני רוצה עוד כסף. לא סיימנו, לא סיימנו. עובד, ציון יש? כן, הציון כרגע יוצא מפה ב-9.98. אופלה. אם אתה לוקח את זה... לא, למנה. עד קריית אתא, שתגיע הביתה, אם אתה לוקח את זה מהאזור הזה לקריית אתא, הציון ירד לך ל-8.8. עדיין שווה. אז רגע, קח את המנה 7, אני רוצה לבחון אותם על ציונים. לא סיימנו, לא סיימנו. רגע, עובד, אני רוצה לבחון אותם על ציונים. כן, אבל סיימנו. עובד, בבקשה, שאלה קטנה, עובד, בבקשה, וחיית, שאלה קטנה. חבר'ה, אני פונה למנכ"ל קשת, הוא איש של הארט, תנו לאיש הזה תוכנית, מגיע. תנו לו תוכנית. רק נסיים את הטקס, אתה תקוע באמצע, יאללה, הנה, סיום הטקס, דבר אליי, דבר אליי. זה אומר, למנה הזו קוראים סביך, המנה הטובה ביותר, בא... הנה, סגרנו את זה, יפה מאוד. מהיום בעלה גם משלים חייך. רגע, סיים, סיים. רבים יגידו לך שיש חיים לפני המנה הזו ואחרי המנה הזו. עובד, שער פה, אני רוצה שתיתן את התוצאות לסיים, 3.20 שקלים בקופה. אני שואל אתכם... בוא נרגע קצת, בואו ויפאסנה אחרי המנה. כן, אה? אוקיי, שימו לב, מה לדעתכם השיא בדרבי? זאת אומרת, כמה מקסימום כפיות של אמבה וחריף הכניסו בפיתה אחת? השיא שהיה עד היום? אני אומר... 9. סך הכל 9 כפיות, מה? 22 כפיות, ו... בוא נלך על האמצע. מה? 3. חברים שלי, אתם לא בכיוון בכלל. סך הכל 51, 102 כפיות במנה אחת. במנה אחת, אנחנו נסביר איך אנחנו מבצעים זאת, לוקחים ניילון. ומלמטה אנחנו שמים לו לנילן למיידי. הוא שוטט. ואנחנו שמים 51 מכל אחד. אתה יכול לשים עוד דבר לסקית הקרה. ואז זה ברור שזה נקרע, זה נשפך, והוא חייב, קודם כל, כל שיא שנשבר בגזרתנו, חייבים להיות לפחות 40 עדים. 40 עדים זה אומר, ברגע שאנחנו שמים 51, זה נפתח בטוח, והכל נשפך, זה נהיה... אתה יכול לרשום לי את זה? זה נהיה כמו מרק. מיד אני נותן את הטל למרק. זה נקרא למרק, בשפתנו זה נקרא למרק. ואז הוא עושה חור פה וחייב לשתות את זה. אוקיי, שאלה אחרונה, בינתיים אף אחד לא בכיוון, עובד, סלח לי. מה המספר, מה המקסימום שמספר ביצים בפיתה? מי שהכי קרוב אני אתן לו. בפיתה אחת כמה ביצים? 9. 9, זה הכי הרבה שיכולת לחשוב, סבבה, אבי. 22? לא, 4. 4 סופי? 88. ועידן כמה? בוא ננסה. 10. 88. אתה הכי קרוב, 16 ביצים. 16 ביצים במנה אחת. במנה אחת. בואו נגיד תודה רבה לעובד וניתן לו בכפיים אחרי, תודה רבה. תודה רבה לעובד. רגע, מי לקח אז בסוף? עידן, אתה מקבל 3.20 שקלים, אני רוצה להזכיר לכם גם את הדרכים להגיע אלינו. אם אתם מומחים בעלי סוד או משהו כזה, או שאתם רוצים לראות את אתר האינטרנט המטורף שלנו. אגב, יש לנו פספוסים חדש באתר האינטרנט. כנסו ותהנו. אוקיי, אז רגע, 3.20 שקלים. טוב, תכף אני אתן לך. קודם כל, אני רוצה לתת לכם עוד הזדמנות לזכות. אני כמו עובד עכשיו. אני רוצה לתת לכם הזדמנות לזכות בעוד 30 אגורות, ככה סתם, ללא אגרה. למה? אין סירים, מה? 30 אגורות, בקום חולו ינצח, בוא נצח, למה? צ'ינו, דה קרייזינס דנסר, עומד לרקוד בפניכם אירוע היסטורי. הוא לא הקוקמן היה פעם. שוב. הוא היה קוקמן, לא? נחשו מה האירוע, אתם ישר אומרים, זוכים ב-30 אגורות. אירוע היסטורי, מאוד פשוט, בסדר? בסדר, זה מהעבר המאוד קרוב, אתם תהיו בעניינים. צ'ינו, בבקשה. אני לא יודע אם הצלחתם לשמוע, אבל בר נחשב ממש עוד לפני שצ'ינו עשה את הסיבוב הראשון, שזה אכן מגדל התאומים. צ'ינו, לא ניפרד לפני שתגיד כמה מילים לאומה? כמה מילים לאומה. ענק! בחיאות כפיים לצ'ינו. עידן, קבל 3.20 שקלים, נכון? היית הכי קרוב. ו... אה, לך מגיע. ו-30 אגורות. אח שלו, מה עם איזה משפחה, ילד? מה עם איזה משפחה בשביל התנין פה? ז'ילבר, אני ממש לא איש בשורה הערב, לצערי, אהיה. מה אהיה הבעיה? אהיה? בוא נגיד שלמרכז התיירות בקסבה של שכם מתקשרים יותר אנשים. רגע, אתה רוצה להגיד לי שאף אחד לא מתקשר אליי? לא. במשפט אחד, אכזבה. אמת. אבל יכול להיות שזה בגלל שאנשים פוחדים מהשיניים שלך? תגיד, תנין וזה. אתה מתכוון לקטע הזה שפעם ישבתי בשווארמה, אכלתי ופתאום נתתי ביס, ואז פתאום ראיתי שהאיש שיושב מולי אין לו ראש? למשל, דוגמה מצוינת.
אתה יודע, אני שמתי לב לדבר מסוים. מה? אנשים לא אוהבים תנינים. אני לא יודע למה. אולי זה בגלל שאתם משדרים... אבל זה בגלל שאתם משדרים משהו אגרסיבי, לדעתי. מה זאת אומרת? אתה יודע, כשאביגדור ליברמן רואה אותך ברחוב, הוא אומר לך, אחי, אני מעריץ שלך, תחתום לי על הזקן. למה אתה מתכוון? שלא היית יוצא בחיים עם שרה אנג'ל, כי היא יותר מדי נשית בשבילך, הבן אדם. רגע, אתה רומז למשהו עכשיו פה? אתה רומז לזה שאני אגרסיבי או משהו כזה? נכון מאוד, בן אדם. נכון מאוד, אה? לא חבל, לא חרם עליך, לא חרם שמחר תיכנס לאוטו שלך, תכניס את המפתח לסוויץ' באוטו, ובום! תוכל לראות את תל אביב מלמעלה בלי לעלות לקומה 48 במרכז עזריאלי? אוקיי, יש בזה משהו, תשכח ממה שאמרתי, אין תוויות, אבל אולי תיתן איזה שלוש תכונות שייחודיות רק לך ככה בשביל שאולי איזה משפחה תרצה אותך? אחד? שום בעיה. אחד? איקס. שתיים? אמרת שלוש? איקס. איך שיכול להיות שלוש? מה, לא שמים שלוש בטוטו, מה? אתה תיתן לכפר כאן הניצחון ונפלת על הראש, איפה 30 מיליון? הבנתי, הבנתי, ותכונה שלישית... טוטו, בוא נמלא עוד... מה? ותכונה שלישית לא אמרת? תראה. אהיה. אני אגיד לך. יש לי חוש מצוין לעסקים. אפשר להגיד שאני גליה אלבין של חוות התנינים. עכשיו אתה עובד על איזה עסקאות עשית? אני אגיד לך, אני פעם עם דן, עשינו חברה ביחד. החברה שלנו הייתה שאני הייתי... מצלם את עצמי כאן על החולצה שלו. כן. נו. זאת הייתה החברה שלנו. נשמע נחמד. הייתה לנו חברה משותפת. הבעיה שאנחנו אמרנו לעצמנו, אה, זה לא ילך, אין סיכוי, מה פתאום שאנחנו נצליח עם זה? לא. אז בחרתי את החברה הזאת ב-200 דולר לאיזה פרייר אחד. וואלה? סחטן, נשמע באמת עסקה טובה. איזה חברה זאת הייתה? לקוסט. אה, אתה יודע, זה לא... זה לא ילך. אמרתי, זה לא ילך. לקוסט. איש עסקים או לא איש עסקים? כן, איש עסקים. טוב. אוקיי, אז אנחנו יודעים מי לקח את הסיבוב השלישי, נכון? לקחת 3.20 שקלים, אתה יכול... רגע, מי... רגע, מישהו זכה פה. בונה, מהפך! מוסרים לי כאן ממש מהקונטרול שלנו, שעידן, אתה לקחת את השעשועון הערב. הפרס שלך, תעבירו לו את זה. אתה רוצה לתרום 10% מהסכום? עידן, אתה רוצה לתרום 10% מהסכום לאיזה מטרה שחשובה ללבך? דבר אליי. נעמת. יפה מאוד, אני רוצה להודות לשלושת המתחרים של הערב, אני רוצה להזמין אתכם גם להצטרף אל המתחרים לרקדניות ולמי? לאתי פולישוק. זה הליכוד של שבוע שעבר, לא? זה הליכוד שהיה גם לפני שבועיים. עוד פעם! יופי!